תשעים ושש. שלום, אני בית. זה שיעור אחת. שיעור אחת. זה שיעור אחת עשרה. שיעור אחת עשרה. זה שיעור ארבעים ושבע. שיעור ארבעים ושבע. וזה שיעור שבעים ושמונה. שיעור שבעים ושמונה. אלה שיעורים. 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 זה שיעור שמונה. שיעור שמונה. ראינו יקטול בשיעורים האלה. בשיעורים האלה. הזכרתם? ראו. יקטול בשיעור 38. יקטול בשיעור 38. ויבואו כל זקני ישראל אל שמואל. ויאמרו אליו, הנה אתה זקנת, ובניך לא הלכו בדרכיך. עתה שים לנו מלך. וירע הדבר בעיני שמואל. ויאמר יהוה אל שמואל, שמע בקול העם. ויאמר שמואל אל העם, המלך ייקח את בניכם, ואת בנותיכם, ואת שדותיכם, ואת עבדיכם, ואת שפחותיכם. ייקח, יקטול. המלך ייקח. זה יקטול. זה יקטול. ייקח. הוא ייקח. יקטול בשיעור 54. יקטול בשיעור 54. הזכרתם את אשר דיברתי בשיעור הזה? הזכרתם? כה אמרתי, מה יעשה דוד? מה יעשה דוד? ראו, ויהי היום, ויקום דוד מעל משכבו, ויעל על גג בית המלך, ויר אישה מעל הגג. והאישה טובת מראה מאוד. בת שבע שמה, והיא אשת אוריה החיתי. וישלח דוד מלאכים, ויקח אותה, ותבוא אליו, וישכב עמה, ותשוב אל ביתה. ותהר האישה, ותשלח לדוד לאמור, הרה אנוכי. וישלח דוד אל יואב לאמור, שלח אליי את אוריה החיתי. וישלח יואב את אוריה אל דוד. ויבוא אוריה אליו. ויאמר דוד לאוריה, רד לביתך. רד לביתך. ויצא אוריה מבית המלך. וישכב פתח בית המלך. ולא ירד אל ביתו. ויקרא לו דוד,
ויוכל לפניו, וישת יין. ויצא בערב, וישכב במשכבו פתח בית המלך, ואל ביתו לא ירד. מה יעשה דוד? מה יעשה דוד? שכב עם אשת אוריה, ותהר האישה, ואוריה לא ירד אל ביתו. מה יעשה דוד? דוד יעשה הרע בעיני יהוה. יהרוג את אוריה, וגם את אשתו ייקח לו לאישה. יקטול בשיעור 62. יקטול בשיעור 62. וייר הפלישתי כי נער יפה מראה דוד. ויומר אליו, החלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות, בוא אליי, ואתן את בשרך לעוף השמיים ולבהמת השדה. אתן. יקטול. אתן. אתן. אני אתן. ואתן. יקטול. ואתן. יקטול. ואתן. ויקטול. ואתן. ויקטול. ואתן יקטול. ואתן ויקטול. וייתן. וייתן. יקטול. וייתן. וייתן. ויקטול. וייתן. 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 יקטול. וייתן. ויקטול. יש פה דגש. ויקטול. יש דגש. אין פה דגש. יקטול. אין דגש. יקטול בשיעור 94. יקטול בשיעור 94. ויומר יעקב אל לבן, ארעבוד אותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. ויומר, ויקטול. אעבוד, יקטול. אעבוד. אני אעבוד. ארעבוד אותך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויעבוד, ויקטול. ויהי מקץ 7 שנים, וייתן לו לבן את לאה ביתו הגדולה. ויהי, ויקטול. וייתן, ויקטול. ויבוא אליה יעקב. ויבוא, ויקטול. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? עשית, קטל.
הלו ורחל עבדתי עמך? עבדתי. קטל. ויומר לבן. עבוד עמדי עוד 7 שנים. ואתן לך גם את רחל. אתן. יקטול. ו... ואתן. יקטול. ימלוך יהוה לעולם. ימלוך. הוא ימלוך. ימלוך יהוה לעולם. אלוהיך ציון. לדור ודור. הללויה. ציון מקום. ציון. הר ציון. הר ציון. איה הר ציון? בקרב ירושלים. הר ציון בקרב ירושלים. והיכל יהוה עליו. היכל יהוה על הר ציון. ציון כאישה. ציון כאישה. על כן כתוב אלוהיך ציון, ולא אלוהיך. אלוהיך לאישה, אלוהיך לאיש. כתוב אלוהיך ציון, כי ציון כאישה. ימלוך יהוה לעולם. אלוהיך ציון, לדור ודור. הללויה. מה זה דור? דור. דור, דור, דור. לדור ודור. לדור ודור. זה כמו לכל דור. לדור ודור. ימלוך יהוה לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור. הללויה. ימלוך יהוה לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור. הללויה. וירא אלוהים את כל אשר עשה. והנה טוב מאוד. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי. והיום השביעי, יום שבת. ויברך אלוהים את יום השביעי. כי בו שבת אלוהים מכל מלאכתו. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי יהוה אלוהיך, 6 ימים תעבוד. 6 ימים תעבוד. תעבוד. אתה תעבוד. 6 ימים תעבוד. ויום השביעי, שבת, ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה. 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 לא תעשה כל מלאכה, אתה ובינך וביתך, עבדך ואמתך ובהמתך, הבהמה, ובהמתך, הבהמה.
מה זאת המתכה? אמה, המתכה. אמה, מה זאת אמה? אמה כמו שפחה. אישה אשר היא עובדת את אדוניה. עבד זכר ואמה נקבה. הגר שפחת שרי או אמת שרי. בלהה אמת רחל. וזלפה אמת לאה. אמה כמו שפחה. עבדך ואמתך. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי יהוה אלוהיך. ששת ימים תעבוד, ויום השביעי שבת ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ואמתך ובהמתך. וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור, אנוכי יהוה אלוהיך. ששת ימים תעבוד, ויום השביעי שבת ליהוה אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובנך וביתך, עבדך ואמתך ובהמתך. וידבר אלוהים ליעקב לאמור, ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה. לך אתננה. אתננה, אתן אותך. אתן אותך, אתננה. אתן את הארץ, כי הארץ נקבה. אתננה. אתן אותך. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה. ולזרעך אחריך אתן את הארץ. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם וליצחק, לך אתננה. ולזרעך אחריך אתן את הארץ. כה אמר ישעיהו הנביא. בשנת מות המלך עוזיהו, שנה, שנת, בשנת. בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא, ואשמע את כל אדוני אומר, את מי אשלח? אשלח. אני אשלח. את מי אשלח? ומי ילך לנו? ואומר, הנני שלחני. שלחני. שלח אותי. שלח אותי. שלחני. בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא, ואשמע את כל אדוני אומר, את מי אשלח, ומי ילך לנו? ואומר,
הנני שלחני. בשנת מות המלך עוזיהו, ואראה את אדוני יושב על כיסא, ואשמע את קול אדוני, אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? ואומר, הנני שלחני. שלום.